אנחנו בנק גדול של עסקים קטנים. הבנק הזה הוא הבנק המוביל במתן הלוואות בערבות המדינה, וכאן אני קורא לאוכלוסייה של אנשי העסקים ערביים, שלעיתים חסר להם ההון העצמי, וערבות המדינה שניתנת, היא באה לסייע לאלה שחסר להם הון עצמי על מנת להרחיב את העסק. או להקים עסק חדש, ויש לא מעט עסקים שצמחו איתנו מעסק של מאות אלפי שקלים, והיום יש גם מספר עסקים שהגיעו למאות מיליוני שקלים מחזור בשנה. ואנחנו מאוד, מאוד גאים ושמחים שהיינו חלק מהליווי של אותם עסקים, והדוגמה הזו יכולה לשמש להרבה מאוד עסקים אחרים.